שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-19 בדצמבר 2015. קודם כל שבת שלום, אנחנו פותחים את היום עם ירח בטלה. יש אנרגיות מאוד מיוחדות ליום הזה. זה יום שמצד אחד זה יום טוב להטעין בו בטריות, זה יום טוב להיות בקשר עם אנשים שהכי קרובים אלינו. התקשורת שלנו, התקשורת הבין אישית יכולה להיות מאוד מאוד עמוקה, מאוד מאוד אמיתית היום. היא יכולה גם להפוך להיות אינטנסיבית, אבל זה כבר יותר בערב, עוד נגיע לשם. יש היום זוויות לוונוס, גם 150 לאורנוס, גם משולש לקירון, שיכולות לעזור לנו להתגבר על דפוסים שיש לנו במערכות יחסים, להטיב דפוסים אחרים, ובכלל ליהנות איש מחברתו של רעהו. אנחנו צריכים לשים לב מי החברה שאנחנו מחזיקים היום, ושזאת תהיה חברה איכותית שתתרום לנו. ולהבין את הערך שיש בזה. זה יום מצוין לאירועים משפחתיים, זה יום מצוין לאירועים של עבודה, אם יש לכם במקרה ביום שבת, עם הזווית המשולשת לשבתאי, בין הירח לשבתאי. אבל דווקא בערב, בוא נגיד, החל מהשעה 14:30 בחוף המזרחי בארצות הברית, והחל מהשעה 21:30, כאן בתל אביב יש זווית מרובעת בין הירח לבין פלוטו, מה שיכול להכניס הרבה יותר דרמה, יכול להכניס הרבה יותר תחושות של כאוס אל תוך הערב שלנו, אז אנחנו צריכים לשים לב את זה ולהיזהר ולא להיכנס למאבקים מיותרים היום בערב, במיוחד לא בצנה הביתית. אם אתם חיים בארצות הברית, אז יהיה לכם ירח שנצמד לאורנוס בערך ב... 8 בערב, אבל אנחנו כבר נשען פה בישראל. אבל אם כן, אז יהיה לכם אחלה אנרגיות לצאת איתם בשבת בערב, כי הוא באמת הולך להציס את האנרגיות ולעשות לנו לילה הרבה יותר פעיל, לנו כאן בחלומות, לכם שם בארצות הברית במובנים קצת שונים. אז שבת שלום, תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.